הכירו את משפחת הראל. הם גרים בבניין משותף ויש להם מקום חנייה מסודר. בשעה טובה ומוצלחת הם החליטו לקנות רכב חשמלי, ואפילו קיבלו התקנת עמדה חינם. כשהם ביקשו מוועד הבית להתקין את עמדת הטעינה בחניון, התשובה לא הייתה חיובית. מכיוון שבבניין יש כבר כמה בעלי רכבים חשמליים שהתקינו עמדות טעינה בחניון, ארון החשמל של הבניין לא עומד בעומס, ולשדרג אותו עולה הון תועפות. מזל שיש את EVM. EVM? כן, כן, EVM. מערכת חכמה לניהול טעינת רכבים חשמליים בבניין, שדואגת להכל. הכל? הכל. אבל זה לא הכל. אצלנו תקבלו את התקנת המערכת ללא השקעה מוועד הבית. המערכת מותאמת לכל סוגי עמדות טעינה ולכל סוגי הרכבים. שירות מחירה והתקנה של עמדות טעינה חכמות, ללא צורך בהחלפת תשתית החשמל הקיימת, בעלת אמצעי בטיחות והגנות מתקדמות, מוקד שירות פעיל 24/7, בינוי חודשי לדיירים רשומים בלבד, מדידה וגבייה על צריכה, על פי תעריפי חברת החשמל וללא תוספת. EVM, העתיד כבר כאן. למידע ולפרטים נוספים, ייכנסו לקישור עכשיו.